היי מוטי, שלום. רגע, שומעת אותך? שמעת אותי? כן, ארז מיד יצטרף ונתחיל, רק אולי תנגן לי כמה צלילים שנראה שזה עובד. יופי, אוקיי. מצוין. טוב, בכל אופן, רציתי להגיד לכם תודה על השיעורים, זה נחמד. בשמחה. אתה מירושלמי? מאיפה אתה? אני ירושלמי ואני למדתי גיטרה לבד. וואלה. אתה מכיר את המקום שלנו בימים כתיקונם, לא בזום? באקדמיה למוזיקה, לא? לא, לא, אנחנו בגיא בן הינום. זה באזור בריכת הסולטן, אתה מכיר את המבנה? כן, מבנה כן. יחיד בגיא. אני חושב שהייתי אצלכם, כשהייתי כן. ילד קטן, ניגנתי על טרומבון. אוקיי. הרבה מאוד שנים, נבחנתי בקרן שרת, קיבלתי טרומבון מקרן שרת. אם את וואלה. מכירה. מי היה המנצח של אני התזמורת? לא זוכר מי היה המנצח, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, אבל אני זוכר ש... היי, שומעת? כן. היי ארז. אני לא שומע אתכם, למה? בכל אופן, כשהייתי בערך ילד בן 13-14, הייתי אצלכם וניגנתי שם בטרומבון. איזה קטע. כן, המקום קיים הרבה שנים. היי מוטי, מה נשמע? בוקר תודה טוב. רבה. בוקר צהריים. מה נשמע אלה? רגע. אוקיי, זה און. בסדר. כמה זמן אתה מנגן מוטי? רגע, אני לא שומע אותך, המיקרופון שלך. אני מנגן בערך שנתיים, למדתי לבד. פשוט ניגנתי הרבה שנים על טרומבון ועל אקורדיון כשהייתי ילד. מה אתה אומר? אוקיי, כן, וואו. ויצאתי לפנסיה לפני כמה שנים והתחלתי ללמוד. אני מנגן לבד, לומד לבד. למדת טרומבון באופן מקצועי? ניגנת בתזמורת? ניגנתי בתזמורת נוער כשהייתי ילד, הייתי במקובצת הארצית תקופה. וניגנתי באיזה הרכב ג'אז בטרומבון, אבל זה היה כשהייתי מאוד מאוד צעיר לפני צבא. אפילו ניסיתי להתחבר לתזמורת צה"ל, אבל לא הסתדר כי חיל אוויר לא היה מוכן לוותר עליי. הייתי בבית הספר לטיסה, הדרכתי שם. אוקיי, וואו. אז אז טרומבון עדיין נמצא בבית, אבל עכשיו הגיטרה מככבת. אתה עדיין מנגן טרומבון? לא, פחות, היום פחות. טרומבון צריך מקום שהשכנים לא יתלוננו. אז מה כן ניגנת? בוא, עד שנתחיל, אז אתה בעצם ניסית לנגן גיטרה קלאסית או אקורדים, ליווי, מה עשית קלאסית, שירים, גם אקורדים, גם קלאסית. זאת אומרת, אני סך הכל די משתלט על העניין. יפה, נו, כן, חוץ מהאצבוע זה מאוד יפה. האצבוע קצת לא... למה? תסביר לי מה עשיתי בנושא. האצבוע שבחרת הוא פחות נכון, הוא צריך להיות יותר קל. אתה כאילו צריך להישאר על מטרים 1 ו-4 כל הזמן. לא, תתחיל אבל עם 1 ו-4, עם הזרת. בדיוק ואז 2 ו-4, תגרום. לא נשאר עם הזרת? כן, הזרת צריכה כל הזמן להישאר על המנגינה. בדיוק, אוקיי, פעם שנייה אותו דבר.
עושה, אתה צריך ללכת הרבה יותר לאט, ואז לפתור. אוקיי. זאת אומרת, אתה צריך להגיע, ובאחרון, קצת ויברטו, האטה, בצילים האלה כאן. אוקיי. בדיוק. ועכשיו את כל הליווי לא תעשה, אתה מתחיל פה גם עם האצבוע שלך הוא פחות טוב, כאילו פה עם 1 ו-4. 1. זה בסדר, 1 ו-4, 2, 4, 2, 4, ועכשיו 1 ו-4, כשאתה חוזר אחורנית. לא, עם 4, כן? אתה יודע שמות של תווים? כן, בהחלט. אז C, לה, C, אחרי שאתה עושה את רדיאס ופדיאס, ואז C, לה, C. רגע, אתה עובר פה ל-B7. נכון, אבל אתה מתחיל אותו כאילו, וביד ימין אתה צריך לפרוט עם אגודל וה-A finger. נכון? C, לה, C. אתה מנגן את רדיאס ופדיאס, נכון? רגע, אבל כאן, פה יש לי A שרפ, ופה יש לי C שרפ. לא, פה יש לי פדיאס, כן. נכון, היא מזרת אבל, היא מזרת את פדיאס, בדיוק. אחרי רדיאס ופדיאס אתה צריך C פתוח. אוקיי. C, לה, C, ואז C, בדיוק. תן לי לעשות עוד פעם. כן, אוקיי. לא, אבל פה יש לי B, לא? לא, עוד לא. C, אחרי הרדיאס ופדיאס, תנגן רדיאס ופדיאס. גלי, את מוזמנת להצטרף אלינו עם וידאו, אם את איתנו, ונתחיל. אני לא מסכים. רדיאס ופדיאס אתה מנגן כמו שניגנת, נכון? אבל עם 1 ו-4. רדיאס ופדיאס. רק שנייה. תן לי עוד פעם לנסות רגע. אני מחליק פה לפדיאס. מעולה. עכשיו C, מטר 2. לא, אחרי הרדיאס ופדיאס יש לך C פתוח. C. הנה, יש לנו כמה מצטרפים חדשים. C פתוח? או, C הזה? כן, בדיוק. אבל אתה עושה אותו עוד פעם. את רדיאס ופדיאס אתה עושה עם אגודל והאצבע הזאת. שתי אלה. ואז C, לה, C. לא, תוריד את אצבע אחד למטה. ורוצה להשתתף באופן פעיל, אני אשמח שתפתחו מצלמה, אם זה מתאים לכם כמובן. זה לא מה שכתוב בתווים. ארז יוכל להתחיל. לא, תרד עם אצבע אחד למטה. אתה מנגן לדיאס, רדיאס, בדיוק. אוקיי. שנוכל להגיע ל-B7. נכון, בדיוק. אוקיי. אוקיי, הבנתי. בדיוק. יפה, ועכשיו C ולה יחד ו-C פתוח עוד פעם. לא, אבל אתה מנגן ביד ימין באצבעות הלא נכונות. היי, ברוך, זה השם שלך או שזה רק ה... זה אמיתי. תסתכל אליי, מוטי, תעזוב את האקורד. היי ברוך, רק שנייה מוטי, אני אראה לך רק את הארפז', זה כאילו... אם אתה עושה רק את יד ימין.
מיתר 4 ו-1 יחד. 2, 3, 2. ברוך, בוא תכין את הגיטרה בינתיים ותנגן לנו כמה צלילים שנראה ששומעים אותך, שההגדרות הן טובות. לא, תקשיב, אתה עושה עד לכאן בסדר. זה בסדר. עכשיו 4 ו-3 יחד, 5 ו-3 יחד. אוקיי. זה היה בסדר. רק לא כל כך מהר, אין צורך למהר. אוקיי, ארז, בוא רגע נעצור שנייה. למי נגיד שלום? ברוך? היי ברוך. היי ברוך. אני רוצה לשמוע אותך, שאנחנו מצליחים לשמוע את הגיטרה שלך. תנגן לנו כמה צלילים ברוך, שנוכל לשמוע, ותפתח את המיקרופון, בבקשה. אמיתי. ברוך, ספר לי מה אתה מנגן, כמה זמן? חצי שנה. רגע, השמך אמיתי או ברוך? אמיתי. איך קוראים לך? אמיתי. אמיתי, אוקיי. ואתה מנגן חצי שנה? כן. עם מורה או בלי מורה? בלי מורה. אני שומע אותך קפוא וקטוע. בלי מורה? בלי מורה, אוקיי. בוא נראה, אתה יכול לנגן לנו משהו בגיטרה שנשמע את הגיטרה קודם כל? כי אתה צריך להיות בזום מחובר במצב של Original Sound for Musician. אתה יודע איך להגדיר את זה? תנגן רגע עם הגיטרה, בוא נשמע את הגיטרה. אני חושבת שיש לו קצת בעיות תקשורת, אולי הוא יכול להתחבר לרשת בצורה אחרת. לא, התנתק. להתנתק. התנתק כרגע? אוקיי. מי זה? תכף מנסים כדי להתחבר עוד פעם. קיצור, מוטי, ביד ימין, האקורד של ה-B7, אתה מנגן את הגודל ואצבע אחת יחד, ואז 2, 3, 2, ואז 5 ו-3, ועוד פעם 2. עזוב את האקורד, לא צריך אקורד, עזוב את האקורד, בדיוק. אתה מנגן נורא מהר, תקשיב בקצב שלי. עכשיו אם אתה מחבר את B7 לכל הסיפור הזה, אתה עושה כפול מהר ממני. בסדר, אבל עכשיו זה נכון. בוא ננסה לשמוע אותך, אמיתי. כן, אמיתי, בוא ננסה שוב. תנגן לנו בגיטרה. אוקיי, הבנתי את הרעיון. יש לי נטייה לנגן מהיר, אני יודע. לכולנו. אוקיי. קדימה, אמיתי, בוא נשמע אותך מנגן. תוכל לנגן לנו משהו קטן שאתה יודע? אני לא שומע ולא רואה את הגיטרה, תוכל לנסות... אוקיי, ועכשיו רק לנגן, בוא נראה ששומעים. לא שומעים. אתה צריך להגדיר בהגדרות של הסאונד, אתה רואה, יש לך את המיקרופון של האודיו מצד שמאל? יש לידו מין וי כזה קטנצ'יק. תפתח אותו, זה ההגדרות של הסאונד. אחד מימין, קטן כזה. אני לא שומע אותך בכלל. אוקיי? יש לך שם... ותיכנס שם להגדרות של הסאונד. בהגדרות של הסאונד יש רשימה כזאת. תסתכל ותחפש עד למטה, תרד לה עד שתראה Original Sound for Musicians.
כן. מצאת? כן. אוקיי, תלחץ על זה ותראה שזה און, ותנגן אז בגיטרה, זה יאפשר לך לנגן ושאני אשמע אותך, ולא רק כשאתה מדבר. אני לא שומע, אתה מנגן? אני גם לא רואה כלום, אז... אני חושב גם שהרשת אצלך מאוד איטית, כי אתה כפול לי כל הזמן, אני לא מצליח תמיד לראות את ה... אני חושב שמשהו אולי בתקשורת יכול להיות יותר... מתנתק. כן. אוקיי, אז עד שהוא יעלה, מוטי, תראה, אני אדגים לך רגע לאט. עכשיו, כשאני מנגן את המנגינה, מפה חלש. אלה הליוויים, זאת אומרת, המנגינה בעצם... המנגינה היא פה. היא פה, בשתי אלה בעצם. קלניות, קלניות, ואלה ליווי. יש לנו בעצם, מבחינת האצבעות, אנחנו כל הזמן מנסים כל הזמן להוביל את הזרת בתור מנגינה, כן? סול יז לה סי ופא יז. בבאס יש לנו מי פא סול רה יז. זה בעצם הבאס, יחד. והסי באמצע זה בעצם תו שהוא ביניים. טוב, אני לא עושה אלא בחלש. אני מחזק את המנגינה ואת התו באמצע פה, את המתרסי, אני בעצם מנגן נורא שקט. אתה מנגן ביד ימין לא נכון. אתה צריך ביד ימין להשגיח שכל אצבע תהיה על המתר הנכון, בדיוק. אתה צריך עם אצבע A לנגן את המנגינה, בדיוק. כן, עם שתי אלה, בדיוק, נכון. לא, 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 לא. לא. בדיוק, ככה. וואה, צריך להתרגל לזה כי נגנתי כל הזמן אחרת. את הזרת תנתק מהעץ, תסתכל אליי ביד ימין, כשאתה פורט ביד ימין אל תשים את הזרת על העץ, אלא תשים את היד בצורה כזאת. עכשיו בעצם המנגינה, כשאתה עושה בעצם את הארפז', אפילו תעשה את זה בלי אקורדים כרגע, בלי אקורד. 3 פעמים. לא, אל תמהר, חכה עם זה. 2, 3. 3 פעמים רק את זה. עכשיו תראה, אני שומע חלש, חזק, חלש, אני מגזים. אני רוצה לשמוע בעצם עם האצבע A, אתה רואה עם איזה אצבע אני פורט את מתר ראשון? היא צריכה להיות עם האצבע הזאת ואת מתר 2 עם האצבע הזאת. זאת אומרת חזק, חלש. תראה, אם אתה פורט את מתר ראשון, תסתכל אליי, עם אצבע שהיא טיפה יותר על המתר, את מתר 2 אתה מלטף כלפי מעלה. לא. אתה מדגיש קצת יותר מדי את מתר 2 כשהמטרה היא... בדיוק. בעצם יש לנו מנגינה, ליווי. מנגינה, ליווי. מנגינה. עזוב את הבאס, לא צריך באס, תעשה רק את 2 המטרים האלה. בבקשה. חלש יותר חזק את מטר הזה ויותר חלש את זה. או, בדיוק. תגזים קצת. כן, אבל עוד פחות, תסתכל אליי. אתה רואה, כשאני ממטר 2, אני לא פורט אותו, אלא אני מלטף את המטר. או, בדיוק. תעשה מאוד לאט, תנסה להרגיש את המטר 2 ואת אחד שהוא בעצם עם צליל שהוא מלא יותר, ואת מטר 2 שהוא בעצם
הוא נותן אקו יותר, הוא נותן אקו לצליל הראשון, ולא מנסה להיות מעליו. נעשה שוב? ממש תלטף את המיתר בי. ממש תלטף. זה שתי סוגים של פריטות שונות. בעצם, אם אנחנו קוראים לזה פריטה נשענת, שאתה בעצם נשען על המיתר, על הצליל הזה קוראים פריטה חופשית. זה שתי דברים שונים בנגינה בגיטרה קלאסית. זה שתי תפקודים שונים. אחד שמנגן את המנגינה, שהוא בצליל טיפה יותר מלא, ומה שממלא, ככל שתעשה את זה יותר לאט, תנסה לשמוע את הצליל הראשון בגיטרה מתערבל בגיטרה, ואת זה רק ממלא. ולא, זה לא זה, זה יותר זה. אוקיי. בדיוק. בדיוק, כן. אתה צריך להתרגל לזה, כי היד ימין בעצם, מה שהיא עושה, היא נשארת כל הזמן על אותו מצב. אתה יש לך נטייה להוריד את היד, את האצבעות אחד למטה. המצב נגינה הטבעי של הגיטרה הוא תמיד שהאגודל על מיתר מספר 5, וכל אצבע נמצאת על מיתר, 3, 2 ו-1. אצלך בנגינה הזאת אתה בעצם יורד שלב אחד למטה, בגלל זה אתה קצת מרגיש לא בטוח. אתה צריך בעצם, לא משנה מה אתה מנגן ביד ימין, תמיד לשמור על המצב נגינה פה, לא מינוס 1. תמיד להשאיר את האצבע הזאת על המיתר בעצם. הבסיס הוא על מיתר 5, אבל בעיקרון כן, גם כשאני פורט, אתה רואה, אני משאיר את זה באוויר, אבל עקרונית אני כאילו מחזיר את זה ל5 תמיד. לא, ביחד. בסוף זה 5 ו3 יחד. שם לב כמה מהר אתה בעצם עובד עם הזיכרון של השריר ופחות עם האוזן, בגלל זה יוצא לך תמיד כאלה. אתה מתחיל יפה, ואז פה, כבר בצליל השני שאתה מנגן, פה אתה כבר חוזר לסרוחה מבחינת הדרך מחשבה. צריך לשמור, ופה הסיכום. לא, בסוף לא נכון. יד ימין אצלך תמיד בסוף לא נכונה. לא, 5 ו3 יחד בסוף. 5 ו3 יחד. סליחה. בסוף זה 5. בדיוק. זה נכון. אל תמהר, אבל עוד פעם, יש לך מנגינה, שתי אלה וזה. תעשה אפילו עצירה בין זה. ואז... מעולה. ועכשיו, בדיוק. ככל שתעט את זה יותר, אתה מגיע לפה, אתה, עצירה, ואז לחזור לפעם השנייה. יופי, בדיוק. ואז תרפה ותגיע, ועכשיו תתחיל עוד פעם, את הפעם השנייה. תמשיך, יופי. אוקיי, יופי. תעצור רגע, תקשיב. אגב, אתה יודע איך קוראים לקטע? לגרימה, ודאי. לגרימה, מה זה לגרימה? דמעה. דמעה, בדיוק. זאת אומרת, אם אתה מנגן ואתה בעצם יש לנו את הצליל מוצא, ויש לנו את הצליל הזה שהוא בעצם הצליל הכי דרמטי. אליו אתה הכי פחות מתייחס. אתה מגיע אליו הכי מהר, אתה עושה... אתה נורא בורח דווקא מהצליל הזה, בעצם יש לנו את המוצא מפה. וסיכום. חוזר לבית לשם, אוקיי. אבל פה, האקורד הזה הוא כבר סיכום בעצם, בי 7. אם אנחנו עושים...
בעצם שלושת הצלילים הראשונים הם שייכים לאקורד E. דה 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 דה. ואנחנו מגיעים ל-B7 לאקורד השני. אז בעצם האקורד הזה בדיוק, ה-B7 הוא בעצם הסיכום של שלושת הראשונים. דה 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 פעמיים. אין דינמיקה. מה זה? נגן בלי דינמיקה, אוקיי. זה סתם יותר קודם כל להבין גם את המבנה ההרמוני. כשאתה מנגן, כשאנחנו מנגנים קטע, אנחנו רוצים להבין אותו מבחינה הרמונית, להבין אותו קודם כל מבחינת מה המנגינה, מה הליווי ומה קולות הביניים. כמה קולות יש לנו בקטע הזה? 3 אני חושב, 2 או 3. נכון, 3 קולות. יש לנו מנגינה, בס וקול באמצע, קול ביניים. עכשיו זה בעצם המחשבה, יש לנו כאילו, ויש לנו, נכון, וזה מנגן כל הזמן. ובס. קבוע כל הזמן. בדיוק. הופ. בדיוק. אוקיי. צריך לשים לב לזה כאילו גם לאקורד, כן? אוקיי, שוב. אל תרוץ, למה אתה רץ באקורד? תהנה מכל צליל, אתה נפטר מהאקורד הזה. אתה שם לב, אתה כאילו, אתה עכשיו מתחיל לשמוע את המנגינה, ואתה בעצם לא נהנה מכל הסאבטייטלס, אני קורא לזה, זאת אומרת, כמו שבסוף של סרט. לא, אתה רואה, אחרי זה, אתה כבר בציל השני מנגן יותר מדי מהר את זה. תשים לב, הציל הראשון לא מחובר לשני בכלל. ואז, אתה רואה, אני בכוונה עוצר. שוב. לא למהר. בדיוק, תעשה ממש עצירה מתודית באקורד הזה, עצירה ואז תתחיל את ה... לא, זה מהר מדי. עצירה, ואז... בדיוק, אתה רואה? תעצור, תחכה פה בסוף. זה בעצם הסוף של המנגינה, מגיע לה כאילו... אם אתה מיד מחבר את זה לציל הזה, אתה בעצם מאבד את שלושת הקולות. יש לנו את הקול ה... ואז אני בכוונה מאוד למעט את הקול. אוקיי. החלק השני הוא יותר אתגר, אבל אני גם מכיר אותו. כן? אגב, פה צריך לשים גשר, את הגשר צריך לשים כבר מראש. לא, הגשר פה הוא מאוד בעייתי, כי אם אני מנגן, עושה פה גשר, אז האצבע הזאת בורחת אותי למטה. תראה, עושים איזה גשר 9 וגוררים את הזרת. בשביל שהגשר הזה יצא לך טוב, תסתכל, אתה לא מחזיק את היד נכון. הגיטרה צריכה להיות הרבה יותר באלכסון כלפי מעלה, יותר, בדיוק. או, אם אתה תנסה לעשות את הגשר כשהגיטרה היא מוטטת כלפי מטה, זה קשה. הגשר צריך להיות על 4... בדיוק. תורם. נכון? הוא לא מצליח לך, אתה צריך להטות את הגיטרה ולהרים את הרגל יותר, זה בדיוק, זה צריך להראות לך בדיוק. בעיקרון, ככל שאתה תהיה יותר את הגיטרה באלכסון, יהיה לך יותר, אני יושב אמנם לא נכון, אבל אני די מורגל, אבל עקרונית, תסתכל, כשאתם יושבים בצורה כזאת, אם אתה רוצה להגיע ואז לגרור את הזר מכאן, בעצם האקורד, ואז, אתה רואה? בעצם, אם נעשה את זה בלי בורא,
קשה לי מאוד לעשות ברא עם האצבע הזאת, ולא... אני מסתכל, אני רואה למה קשה לך, תסתכל אליי, תסתכל אליי. זה נושא בפני עצמו. שחרר רגע. אתה עושה ברא בדיוק הפוך, אתה עושה את הברא כשהאצבע שלך היא ככה. הברא צריך להיות תמיד שהאצבע היא מופנית החוצה. זאת אומרת, מבחינת הלחץ, אני אנסה רגע שתראה. כשבעצם אם אתה עושה את הברא ככה, וככה אתה עושה אותו, אתה מפעיל המון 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 כוח על האצבע, ומה שקורה המטר הראשון כמעט ולא מנגן. הברא צריך להיות בעצם תמיד שהיד הוא יותר באלכסון. אתה אף פעם לא בא מ-90 מעלות למטר, אלא בא אליו טיפונת בזווית. בעצם הדרך הנכונה, רגע, תסתכל, אני קודם כל תשים את שתי האצבעות האלה. לא, אל תנגן, אל תנגן, תסתכל, אני לא מנגן, אני בכוונה לא מנגן. וכשאני שם את הגשר, אני אנסה להראות לך, אני שם אותו בעצם לא ישר, אלא אני קודם כל שם את שתי האצבעות האלה, ואז אני מניח את הגשר לא ככה, אלא שהוא פשוט ישר על המטרים. המקום החזק, תראה, המקום החזק ביד, תסתכל, המקום החזק במקום הזה הוא שתי אלה, דווקא, בלי הגשר. אלה בעצם נותנות לך את הבסיס, והאצבע הזאת היא רק מונחת על הגשר, תעשה מצידי אפילו שהיא לא לוחצת. לא, תשים את הגשר, תשים גשר, אבל אל תלחץ את האצבע הראשונה. תשים אותו רק כשהוא ייגע על כל המטרים. אל תנגן, אל תנגן. זה לא עניין של נגינה, זה עניין של מנח של היד. אתה רואה, תסתכל. נניח אותה שחררה האצבע? מה? נניח אותה שחררה. מונחת על המטרים, אבל משוחררת. תסתכל. האגודל אפילו לא נמצא. אני רק מניח, אתה רואה, תסתכל, הכי בעדינות שאפשר. מה שאתה עושה, אתה מפעיל כרגע, באקורד הזה, מרכז הכובד הוא צריך להיות אלה, האצבעות ולא הגשר. מה שאתה עושה, זה מפעיל כוח בגשר ושם מעט כוח באצבעות. אתה עושה בעצם הפוך. אוקיי. אתה מבין למה אני מתכוון? עזוב את הנגינה, עזוב, אתה מסתכל על יד ימין, היא לא מעניינת. תוריד את היד ימין, שים אותה בכיס. היא לא מעניינת. אבל אם אתה בא לנגן כזה אקורד, אתה רואה, יש בו שתי מרכזים של כוח. יש בו את המרכז, את חלק אחד שהוא שתי האצבעות האלה. הוא כאילו צד אחד של המשקל, של המסה, ויש צד השני של המסה, זה האצבעות, זה הגשר. אוקיי? כן, אבל אם אני מניח אותו, אז אני חוסם את מטר B. עזוב, זה לא מעניין כרגע מה אתה חוסם. מעניין אותנו שתבין מה המרכזי כוח של היד. אוקיי? הבנתי, אוקיי, אז פשוט ללחוץ. קודם כל אתה מניח את האצבעות, ואז אתה מוסיף רק את היד, אבל את הגשר, שהוא רק נוגע במטרים, הוא אפילו לא צריך לכופף אותם. אבל אתה צריך לחוש באקורד הזה, שהמרכז כובד של היד הוא אלה, ולא זה. ברור. אוקיי? עכשיו, זאת הנקודת מוצא שלנו, כי זה אקורד קצת קשה, אני מסכים איתך. כי ברגע שאנחנו מניחים את היד, ואנחנו רוצים שהציל הזה יצא, אתה רואה, הוא צריך להיות כאילו בגשר ולא... נכון. לא ככה, הוא צריך לצאת יפה. בגלל זה, מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים יותר משקל, בדיוק, אנחנו נותנים יותר משקל לאצבעות ופחות לגשר. עושים כאילו נגד ההיגיון. או, בדיוק. כשאתה חושב נגד ההיגיון, הציל יצא לך נקי. כשאתה מנסה ללחוץ חזק, כי אתה חושב שהוא לא יצא, אז האקורד יצא לך נורא קשה. זה counter-intuitive. אתה מבין מה הכוונה? אתה צריך כאילו להרפות במקום שאתה חושב שקשה, וללחוץ במקום שאתה חושב שקל. אז בדיוק להטות את שיווי המשקל ביד. עכשיו, ברגע שאתה מטה את השיווי משקל ביד, פתאום אתה רואה שכן הצלילים יוצאים, וגם אם הוא לא יוצא עכשיו, הוא יצא עוד כמה ימים. אבל מה שלא יצא... אם אני קצת מרים את הנקל, את החלק הזה... אתה תצטרך אותו, אבל אתה תצטרך אותו מיד להמשך. נכון, בשתי האקורדים הראשונים אתה יכול אולי להרים טיפה, זה אפשרי, אבל מיד להחזיר אותו, כי בצילים השלישיים אתה כן יש לך. לא נורא אם הוא לא יוצא. עוד פעם, אל תתייחס לצליל שלא יוצא בתור צליל לא נכון. תתייחס אליו רק בתור צליל שכרגע מזמזם לך. אוקיי. זה לא מעניין.
מעניין אותנו המנח של היד והתנועה של האצבעות, בדיוק. שנייה. אוקיי, יופי, הלאה. לא, למה אתה מזיז את הגשר? אתה רק צריך לגרור את האצבע 4. תגרור את האצבע 4 ותישאר עם אותו גשר. בדיוק. נכון, בדיוק. אתה לא מזיז את הגשר, אתה מרים את אצבע 3 וגורר את אצבע 4 אחד אחורנית. אוקיי. עכשיו את... לא נורא, עוד פעם, תקשיב. לעולם אל תתקן צלילים שלא יוצאים לך, אוקיי? זה חוק. תעדיף ציל מזמזם ויד נכונה מאשר כל הזמן לנסות לתקן, כי מה שאתה עושה כשאתה מתקן, אתה לוחץ יותר ויותר חזק את היד, ואז אחרי כמה שניות היד שלך כבר נושרת לך, האצבעות. אתה לא מעוניין להשתמש בכוח בנגינה. אוקיי. איפה שאתה לוחץ, תחשוב, מה שאתה לא מנגן, תעצור רגע, תקשיב. אם אתה מנגן משהו ואתה פתאום מרגיש שאתה משתמש בכוח, תעצור, תוריד את היד. כי זה המקום הכי לא נכון להיות בו, כי מה שאתה עושה, אתה מתרגל, אתה מרגיל את השרירים שלך לעבוד בכוח, ואין עניין של כוח בנגינה. יש רק עניין של תזוזות של אצבעות. יש לנו בעצם ביד, יש לנו שתי תנועות ביד, תנועה אנכית, נכון, אופקית, ותנועה אנכית. נכון. אוקיי? כל העניין פה זה בעצם למצוא את השילוב בין התנועות האנכיות בין התנועות האבקיות לאנכיות. עכשיו, ביד יש לנו בעצם את שתי מרכזי כובד, את מרכז הכובד של 3 ו-4, שזה בדיוק האקורד הזה שעכשיו אמרנו, למשל, אוקיי? כל אקורד, למשל אקורד DM, אוקיי? לדוגמה. עזוב את האקורד הקשה, DM. ב-DM יש לנו בעצם, ב-DM אנחנו צריכים לשים אצבע 4. אצבע 4? כן. למה? כי רוב הזמן אחרי DM אצבע 3 היא בדרך כלל צריכה להיות פנויה לדברים אחרים. אני עושה DM בדיוק. תמיד ה-DM הוא, ברוב המקרים, אתה רואה, אנחנו לא מקפיצים מפה, אני מקפיץ את אצבע 3, אלא אני משתמש עם כי בדרך כלל אקורד DM, תסתכל, האצבע 3 מה היא פנויה? תסתכל, היא יכולה להגיע ולהתחיל את אקורד G, היא יכולה מ-DM להגיע לדו ואז לעשות את אקורד C, היא יכולה מ-DM להגיע לפא ולעשות את אקורד F. זאת אומרת, בעצם אצבע 4 היא יכולה לנגן פה, אתה רואה את שלושת המתרים האלה, שבדרך כלל למה שמובילים אותך באקורד. ואז אתה רוצה להשתמש תמיד, באצבע 3, אתה רואה, אתה יכול אפילו להקפיץ אותה, פעם אחת לשים אותה על תרים, כן, בדיוק. נכון. וואו, לעולם ניגנתי את זה ככה, אוקיי. תמיד ניגנתי את זה. כולם מנגנים את DM ככה, מי שלא יודע. למה? כי בעצם זה האצבע שאתה כי הזרת אתה רוצה תמיד להיפטר ממנה בנגינה. אתה לא רוצה לנגן עם הזרת אם אתה לא חייב. והזרת, תחשוב, אם אתה מנגן ואתה מוותר על הזרת, אתה מוותר על 25%, אתה מתחיל מ-75% ביד במקום מ-100%. עכשיו, הזרת היא אצבע נחסית כי היא הכי חלשה. בגלל זה צריך הרבה יותר לשים לב למנח שלה בהתחלה עד שהיא הופכת להיות אצבע כמו שאר האצבעות. אתה רואה? אבל אם אתה בעצם מנגן ככה, אתה רואה, אתה בעצם מראש מוותר על 3/4 אפשרויות בנגינה לאקורד הבא, שלא לדבר על זה שהקפיצות ביד הופכות להיות גדולות יותר. אוקיי, אז נגן עם הזרת. כן. או גם על סול, בדיוק, תראה פה. סול. אוקיי. תשאיר את הזרת, ותרים את אצבע 3, בדיוק, וזה ההחלפה שלך. לא יחד, תעשה. ואז עם פשוט להרים את המג ולהגיע ל-G. למה לסבך? תעשה את הצילים הכי פשוטים. אגודל בשלושת האצבעות.
להגיש לי למקוון. אוקיי, תעצור רגע, תראה. מה שאני הייתי בכלל מציע לך, להקדימה זה קטע, אחד הקטעים, אגב, שאני הכי אוהב, הוא קטע לא קל בכלל. אני אגיד לך, אגב, מה שכולם יודעים, כולם מכירים את להקדימה ככה. וכולם מכירים את זה. אבל מה שהרבה לא יודעים, שיש אחרי הקטע הראשון, יש קטע אמצעי שהוא כזה. זה לא כתוב. זה לא כתוב, זה רק בספרים, ואז מגיעים לזה. אתה רואה, פתאום כשמנגנים את זה ככה, פתאום מבינים את ההקשר בין הקטע הראשון לשלישי, שהוא לא קיים בעצם. יש לנו פה, הקטע האמצעי זה קטע ביניים, שיש אותו רק ברור טקסטים, וגם אז לא הרבה מנגנים אותו, כי הוא מאוד קשה. ואז פה ממש באה קריאה, צעקה. אחרי שמישהו בוכה הוא בא, הוא מתפרץ פה. מבחינת, אם אתה מנסה להבין, זה מיניאטורה, כאילו, עכשיו, מיניאטורה היא כתובה נורא קצרה, ופה הדמיון צריך לעבוד בשביל להבין דמעה, מה קורה לבן אדם, לזה ש... הרי, כרגע לא כתב להרבה קטעים שמות. יש לי את כל אני כמעט 3 שנים חקרתי רק את המוזיקה שלו, וניגנתי כמעט את כל מה שהוא כתב. אני עושה קונצרטים והרצאות על טארגה. ואם הוא כותב שם ליצירה, וזה מיניאטורה, זה נורא קטן, וזה נורא מעט תווים, ולכל דבר צריכה להיות משמעות. אם אתה לא מצליח לנסות לדמיין את המשמעות של איזה מצב נפשי, אתה צריך לנגן את זה. ואז הוא חוזר. להתחלה כאילו. אתה רואה, בעצם כל החלק הזה ואז הוא חוזר להתחלה. וזה מפסיק להיות תרגיל, וזה מתחיל להיות סיפור. וזה מה שאתה רוצה. כאילו... אתה קפאת לי. קפאתי, כן, רק שנייה, אני אעשה. אני לא יודע, אתה שמעת את כל מה שניגנתי, או שככה היה קפוא כל הסיפור? אתה איתי? יש לו איזה תקלה לדעתי, כי אצלי זה עובד, אבל נחכה שנייה שהוא יתחבר מחדש. איך האיכות של הסאונד עם המיקרופון? אחלה, נשמע ממש טוב. כן, כן. אני חושב שצריך להגיד לכולם, לפחות אצלי, לקנות אפילו מיקרופונים ב-50 שקל. מה שיש לי, זה נורא, זה עולה גרושים. ומחברים את זה למחשב, זה עושה פלאים. פתאום הצליל נהיה נורמלי ולא משהו כמו... כן, לא, נשמע ממש טוב. וזה הכי פשוט, יש כאלה יקרים, אפשר לקנות ב-300, 400, 500 שקל, וזה כבר ממש איכות מעולה, כאילו... כן. אבל לבקש מהם ממש לקנות אחד הדברים הכי פשוטים שיש, זה כבר עושה הבדל של שמיים וארץ בנגינה. כאילו מאשר סתם לשמוע כל מיני... אבל הוא בחור נחמד, מוטי הזה, פוטנציאל. כן, כן, אני רוצה להגיד לו שיבוא לבקר אותנו בחיים האמיתיים. בחיים האמיתיים, כן, בדיוק. הוא סוג של שי, רק הרבה פחות...
שי הוא מותק, הוא כל הזמן כותב לי, תשמעי, נכון, יש לו, הוא טיפוס, תדעי לך, הוא מטעה, כאילו, מצד אחד הוא נראה נודניק ודבק, אבל מצד שני הוא נשמה מדהימה, הבחורצ'יק הזה. לא, הוא ממש נשמה, כן. לגמרי, לא, בהתחלה, כאילו, קשה לעכל אותו, כי איך שהוא בא וזה... וואי, כן. זה מרתיע קצת בהתחלה, אבל יש לו המון קסם. חבל שהוא נעלם לנו, הבחור. אבל הוא יחזור לדעתי. תשמע, הוא מאוד... הוא הגיע להרבה שיעורים, גם לשיעור של ראול וזהו, ממש... היו 20 ומשהו נרשמים לסדנה לשיעור הזה, אבל אנשים כנראה נרשמים כאילו סתם כזה. בסדר, תשמעי, אני לא חזרתי, כן, המצלמה שלי תופעה, אבל אני הצלחתי לשמוע אותך לגמרי עד הסוף. כן? אוקיי. אז לשמוע זה מצוין, בדיוק אמרתי כאן לאלה, לקנות מיקרופון, זה ממש היה לי במקרה, בבית, מיקרופון שעולה 50 שקל. אתה יודע, אתה מחבר אותו למחשב ועושה פלאים, כי מה שאני שומע אותך, אני שומע גיטרה חשמלית מוזרה, לפעמים צילים נעלמים, ואם אתה רוצה להמשיך לנגן, קודם כל הכי טוב יהיה שתגיע למרכז ותלמד פנים לפנים, זה מעולה, אבל אם אתה רוצה להמשיך, אז אפילו כל מיקרופון הכי פשוט שאני פשוט, אתה רואה אותי תמיד מסתכל הצידה, כי אני מסתכל על הטלוויזיה, יש לי פה את הלפטופ, אם אני אסתכל עליו תראה שאני מסתכל עליך, אבל אני פשוט הרבה יותר נוח לי להסתכל ולראות את הכל בטלוויזיה בגודל גדול יותר. אבל עקרונית מבחינת סאונד, אם אתה רוצה, זה עולה גרוש וחצי, אתה מחבר את זה למחשב, ואז אפשר גם ליהנות מהצליל ולנסות לשמוע דקויות, ולא רק לעבוד על עצבועים או דברים כאלה שהם חשובים. עכשיו, אבל מה שאני בכל אופן רציתי להגיד לך, כי אנחנו תכף צריכים לסיים, זה שתי דברים, כאילו, אני הייתי מציע לך ללמוד למשל קטע, הקטע הזה הוא מעולה ויופי שאתה עובד עליו וזה מצוין, אבל הייתי נותן לך אולי קטע או שניים יותר קלים בהתחלה, בשביל קצת יותר לעבוד יותר על המיקום של יד ימין ועל יד שמאל. יש כל מיני בטח טעויות שאספת מזה שלא אמרו לך איך להחזיק אקורדים בסיסיים. לעולם לא למדתי גיטרה אצל מורה, תמיד למדתי לבד. אז זהו, רואים, מצד אחד עשית יופי של עבודה, אני רואה שיש לך תחושה ומגע יפה בגיטרה, מצד שני זה דברים קטנים שאם אתה תשים לב אליהם ותתחיל לתקן אותם, זה יקפיץ לך נורא מהר. בהתחלה זה קצת מעצבן, להתרגל אולי לנגן, אתה יודע, אחרת טיפונת עם יד ימין או עם יד שמאל, אבל בתחושה שלי שאם אתה תקדיש איזה טיפה זמן, זה תוך זמן, ממש מעט זמן, מיד יקפיץ לך את הרמה של הנגינה וייתן לך קודם כל איזשהו כלים. בעצם מה המורה יכול לתת לך בתכלס? כן, אני יודע, אני אספתי על כלים רעים פשוט. אפשר ללמוד הרבה דברים באינטרנט, אתה יכול למצוא כמעט היום כל דבר. הכלים שאתה יכול לקבל ממורה הם אחרים, זה בדיוק זה הפידבק הזה לאיך לנגן נכון ואיך אחרי זה גם להביע את מה שאתה רוצה לעשות. אז אתה רואה, לגרימה כשמנגנים אותה נכון, כאילו, ויפה, זה עולם. אגב, אני לא מזמן עשיתי איזשהו סרטון ביוטיוב, עם 3 הקטעים, ואתה לא מאמין, גיטריסטים מקצועיים עם בעלי שם עולמי, שחלקם אני מכיר אפילו מתקופות שלמדתי בפריז, לא ידעו שהקטע הזה קיים בכלל. למה? כי לא ניגנו אותו, כי בהתחלה חשבו שהוא הורידו אותו כי הוא היה קשה. אני אפילו לא יודע עד היום למה, ויתרו על קטע באמצע של לגרימה. יש לי לפחות 3 או 4 עותקים של לגרימה, בשום מקום לא מצאתי את הקטע הזה, לא כתוב הקטע הזה. אז אם תחפה, לא יודע, שמתי אולי בפייסבוק או ביוטיוב שלי, אני לא מרבה לעלות לזה, אבל שמתי שם פעם אחת בפייסבוק שלי את הלגרימה, איך שהוא צריך להישמע, וזה מדהים לקבל תגובות מכל העולם של אנשים שפתאום אומרים, בהתחלה זה מוזר לי לשמוע, אבל אחרי פעמיים שאני מקשיב, אני פתאום מבין את החשיבות של הקטע האמצעי, כי יש 2 קטעים שאין ביניהם שום קשר, כאילו בהתחלה, זאת אומרת, זה כאילו נשמע לו שאין ביניהם קשר, כי בסוף הקטע השלישי, עדיין אחרי זה אגב, פה זה מגיע למה? כמו לבי 7 שלנו פה. האקורד הזה פה, זאת אומרת שאתה מגיע לפה, בי 7, ואז פה חוזרים למינור. ולמה שכבר היה לנו, כאילו, לסיום. ועוד פעם את הסיכום. זאת אומרת, יש לנו בעצם חלקים
שהם חייבים מבחינת המחשבה לרפרר אותם לדברים אחרים שהם קיימים, בשביל שלקטע יהיה משמעות מוזיקלית, ואז גם ההנאה גוברת מהקטע. אתה פתאום, אני עד היום, הקטע הזה זה קטע שאני כל הזמן נהנה יותר ויותר לנגן אותו, ונהנה יותר ויותר ללמד אותו עם השנים. בשנים הראשונות חשבתי שזה קטע של מתחילים, ולא התייחסתי אליו כל כך, זה מי יודע מה. טוב, לגרימה, בוא ננגן את לגרימה. לא הבנתי מה זה לגרימה, והמורה שלי לא הסביר לי, והייתי בפריז ולמדתי ומה לא, ועשיתי עד שהתחלתי להבין, לקח לי לא מעט שנים את המוזיקה הזאת. זאת אומרת, בייחוד איך מתייחסים. עד שאתה מתחיל להשתלט על הקטע הטכני, אתה לא מצליח להגיע לקטע של הדינמיקה. נכון, אז זה מה שאני אומר גם להרבה תלמידים שלי. אני עד היום מנגן קטעים וחוזר על קטעים לפעמים 4 פעמים במהלך החיים שלי, ואז אני מבין אותם יותר. עד היום אני לוקח קטעים שלמדתי בתור נער, וחוזר ולומד אותם, או חוזר עם התלמידים, ורק אז לומדים את הקטע באמת. הפעם הראשונה שאתה לומד קטע, ואתה יודע אותו באצבעות, אתה לא יודע על הקטע הזה כלום. בטח בשנים ראשונות של נגינה. יכול להיות שכשאתה עם בעל ניסיון, אתה יכול להבין את הקטע מיד. אבל כשאתה לא בעל ניסיון, צעיר, גם בנגינה, ויש לך המון קשיים טכניים והכל, אין לך אפשרות להבין את הקטע בכלל. תבין אותו טוב, אם תנגן אותו עכשיו, תשכח אותו, תנגן, ואז עוד שנה, שנתיים תחזור אליו שוב, נחזור עליו עוד פעם על התווים, עוד פעם תחזור, ואז תקלף עוד קליפה ממנו. ואז עוד כמה שנים עוד פעם, תנגן עוד כמה קטעים ויותר קטעים ותקלף עוד קליפה ממנו. זאת אומרת, זה לא... ובקטעים שהם מיניאטורות, זה בדיוק זה כמו בספרות, אתה קורא ספרות קצרה של צ'כוב או כל דבר אחר, אני מאוד אהבתי ספרות עד היום, אני מאוד אהבתי ספרות בבית ספר ובכלל, ואתה קורא לי למשל סיפורים קצרים או שירים קצרים של נתן זך או מי שזה לא יהיה, שעד היום אני זוכר אותם, מי ידע בכלל על מה הם מדברים, שלמדתי אותם בתיכון, ואתה חוזר עליהם היום, או שאתה חוזר עליהם, פתאום אתה מגלה, כמו בתנ"ך, כמו עם החרדים, אתה יודע שהם קוראים ולשים ומחפשים, הטקסט לא משתנה, אתה משתנה בסופו של דבר. הטקסט הוא משמש לך מראה, איך אתה השתנית בעצם. הטקסט הוא סוג של מראה, הוא קבוע, אבל אתה מסתכל על הטקסט הזה כל פעם בעיניים של מתבגר, בעיניים של לא יודע מה, כל סטטוס אחר שאתה יכול לראות, וכל פעם שאתה מסתכל, הסטטוס שלך משתנה. והיכולת שלך משתנה, הרצון שלך משתנה להבין, לא תמיד אתה רוצה, יש המון סיטואציות, ובעיניי הקטעים, זה אחד הקטעים שמבחינתי הוא תמיד מדד לי. אני תמיד, כשאני מדי פעם שאני חוזר עליו, אני פתאום רואה איך אני השתניתי מהפעם הקודמת שאני ניגנתי אותו. ותאמין לי שניגנתי אותו, לא יודע מה, מאות רבות של פעמים, אולי אפילו, לא יודע, אין לי מושג כמה פעמים ניגנתי אותו. כאילו, המון פעמים. כאילו... תן לי להגיד לך מה למדתי ממך היום. א', בהחלט עדי מיינור לשנות את האצבוע, אז שנוכל לעבוד עם האמה. ולגבי הברה, כפי שאמרת, להתייחס לאקורדים, להתייחס לשתי האצבעות האלה, אני שקפאתי עוד פעם, רבי. כן, נכון, להתייחס לאצבעות 3 ו-4 כציר של היד ולא לאקורד. אף פעם אתה לא מתייחס לגשר בתור ציר של יד. אתה שומע אותי? אני שומע, ככה. זהו, אז המצלמה שלי קפה, אבל אני יכול לדבר. אוקיי, אז העניין עם הברה, כשאני מנסה לנגן את הקטע עם הגבוה, ואני אמור לנגן את הבי, אז אני לא מצליח לשחרר את הבי. זאת אומרת, אתה מבין? אני מבין לגמרי. זה מתחיל תמיד, באופן כללי, אתה אף פעם לא מתייחס לגשר, לברה בתור החשוב. החשוב זה שאר האצבעות. הגשר זה החלק הכי פחות חשוב, שצריך הכי הרבה פחות ללחוץ עליו. זה התנאי. זה קשה נורא להגיע לזה. צריך הרבה עבודה ומחשבה לאט לאט להבין שבכל אקורד שאתה עושה, אין דבר כזה ללחוץ גשר ואז אקורד. תמיד זה אצבעות, והגשר הוא רק תוספת לשאר האצבעות. וזה נכון לכל אקורד ברה. לכל אקורד, לכל ברה, תמיד. הברה הוא החלק הכי פחות חשוב. אוקיי, טוב, אני ממש מודה לך. אין על מה, אני מבין שנכנסת לכמה שיעורים, אני גם חייב לרוץ, ואני שמח שאתה ככה מפיק תועלת מהשיעורים שלנו. כן, זה נפלא, מוטי, ואני אשמח לראות אותך פנים מול פנים אוקיי, זה מה שהיה שיעור פרטי, כי הייתי לבד איתך, תודה רבה.
אין על מה, בכיף, תהנה ונתראה בפעם הבאה, אני מקווה. 100%, כל טוב. ביי ביי, תודה. ביי ביי. ביי.